שמי דוקטור מוניקה אלמן, אני מומחית ברפואת אור, והשילוב בין רפואת אור, אסתטית וטכנולוגיות, הם חלק מהעבודות שבהם אנחנו מאוד אוהבים לעשות, לשפר, לשדרג את אור הפנים, לטפל במספר בעיות בו זמנית, ואני רוצה לספר לכם על טיפול בו אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותו, הוא נקרא ג'טפיל. הטכנולוגיה הזאת הגיעה בעצם מטכנולוגיית טילים רוסית, ועשתה אדפטציה לרפואת אור, לשפר את מרקם האור, את חיוניות האור, ובעצם לטפל במספר דברים בו זמנית. הטיפול הוא סדרתי, הוא נעשה אחת לשבועיים שלוש, ולאחר מכן טיפול אחת למספר חודשים. החשיבות של שמירה על האור היא לא רק לאירוע, או, ואפשר לשלב את זה גם בגיל צעיר, לנשים וגברים כאחד, וגם לשיפור מרקם האור בגיל בוגר. אני מזמינה אתכם לקבל טיפול כזה במרפאות דוקטור אלמן.